שלום לכולם וברוכים הבאים לפרק נוסף בפודקאסט מעבר למילים מבית מוטי מוטיבציה. אני מוטי בן משה. היום אנחנו הולכים לדבר על לידה מחדש, לא לידה של גוף או תינוק או ילד, אלא לידה של אדם שקם מתוך כאב, התמכרות, מחלה, נפילות, וחיים שפעם הרגישו שהם אבודים לגמרי. והאורחת שלי כתבה איזשהו משפט בשאלון ששלחתי לה, שלפעמים אנחנו צריכים למות נפשית, רגשית ורוחנית כדי להיוולד מחדש. ונמצאת איתי היום אריאלה דמנשטיין, פסיכותרפיסטית ממוקדת התמכרויות וטראומות. זאת אישה שבאמת עברה מסע חיים מטלטל של התמכרות, החלמה, התמודדות עם 4 סוגי סרטן. ובעיקר עברה איזשהו מסע עמוק על תוך עצמה. אריאלה, איזה כיף שאת פה. תודה רבה, מוטי, שהזמנת אותי, אני שמחה להיות איתך. מהמם. אז אריאלה, את יודעת, הרבה פעמים הסיפור באמת הוא לא מתחיל ברגע שאיזה משהו נשבר בו, הוא מתחיל הרבה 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 קודם. ברגעים הקטנים האלה שהוא היה ילד והתחיל להרגיש שהוא לבד בעולם. איך נראית הילדות שלך לפני שהתחלת את כל הדבר? אצלי החיים מילדות ועד לפני רק כמה שנים, הכל היה בכאילו. הכל היה בכאילו. אני גדלתי על פניו בצפון תל אביב, אבא מנהל בנק, אמא תופרת, מעצבת אופנה, אחי ואני, ובית למראית עין $1,000,000. ושורה תחתונה, אני הייתי ילדה מוכה, אבא שלי היה מכה אותי עם עלות. גדלתי בתחושת קיפוח מאוד גדולה, בתחושת אשמה נונסטופ, גדלתי בתחושות של פחד אימים, פחד אימים, מגיל 6 כבר הוא היה מכניס אותי לעונשים בשירותים בחושך. היום אני יכולה להגיד בפה מלא, ואני בסולחת, אני לא במקום של כעס, לא על אמא שלי ולא על אבא שלי היום, זה היה חלק מהמסע שלי לעשות גם סליחה, אבל היום אני יכולה להגיד בפה מלא שאני מבינה שהוא היה אדם חולה נפשית גם באיזשהו אופן. אבא שלי חלה בגיל 39 כבר מחלות לב, הוא נפטר בגיל 50, אבל מעבר למחלות לב, הוא לדעתי היום אני יכולה להגיד שהוא לא היה בן אדם מאוזן נפשית, ככה באנדרסטייטמנט, אבל, בלשון המעטה. כן, אבל מה היה הרגע, או לא מה הרגע הראשון, מתי התחלת להרגיש באמת שאת צריכה לשרוד? באיזה גיל? איך אני זה התחיל? התחלתי, אני התחלתי כבר מגיל קטן מאוד להרגיש, קודם כל ניסיתי רק לרצות כל הזמן, במשך כל חיי, כילדה, כנערה, להרגיש שאוהבים אותי, לא הרגשתי אהובה, לא הרגשתי מוערכת, והייתי ילדה נהדרת, וסיימתי תיכון, והייתי בצבא, הייתי בתפקיד מאוד מאוד אחראי וחשוב, הייתי 3 שנים בצבא, והייתי בחיל מודיעין, ועשיתי כל מה שצריך על פניו, ובכל זאת הרגשתי כל הזמן תחושת לא מספיק, לא מספיק, לא מספיק, זה היה, השם המשפחה שלי היה פוטנציאל לא, פוטנציאל מבוזבז, כזה. כן. זה מה ששמעתי הכי הרבה. והייתי תחת ביקורת כל הזמן, וכל הזמן אני לא בסדר, ולקחתי על עצמי תפקיד של ילדה הורית, כי הוא הפך להיות אדם חולה, ואני הייתי בת 12, והפכתי להיות אימא בבית, כי אימא הלכה לבית חולים, ואני טיפלתי באח שלי ובבית, והיה תפקיד כזה שהוא היה רחוק מהמציאות, כי אני בפנים לא הרגשתי בדיוק את כובד, את העומס הזה שנפל עליי. כאילו בוא נגיד שלא הרגשתי ילדה אף פעם, לא הרשו לי להיות ילדה. את יודעת, אני רוצה לגעת בזה, כי את יודעת, כי לפעמים הדבר הכי כואב בילדות זה לא רק מה שקורה, אלא מה שילד מאמין, מתחיל להאמין על עצמו בעקבות הדבר הזה. איזה אמונות נבנו אצלך בגיל הזה, בגיל שהיית? קודם כל, אחת האמונות שהייתה אמונה בתבנית מקבילה, מאוד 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 מאוד, סתם, זה לא שייך למה שעברתי בבית, אבל זה כן שייך. אבי גם בגד, שהייתי בת 17, הוא עזב את הבית, ושמה
שם אני הבטחתי לעצמי שאני לא מתחתנת לעולם. וואה. אני חייתי עם אבא של הבת שלי, זיכרונו לברכה, הוא נפטר לפני 5 שנים, אני חייתי איתו 25 שנים, ולא התחתנו, כי בתבנית פה, הגבר בוגד, ואני לא התחתן עם גבר לעולם. וואו. זה דבר ראשון. דבר שני, תבנית שישבה לי חזק מאוד, וניהלה לי את כל החיים, עד לפני כמה שנים שהייתי אמיצה, ואמרתי סטופ, עד לפה, אף דבר לא מנהל אותי יותר בחיים, זה התבנית של להיות לבד זה מסכן, להיות בזוגיות זה אושר, זה התבנית. אוקיי. ואם להיות לבד זה מסכן, אז אני לא אהיה לבד לעולם. ואז כל מערכות היחסים שלי היו מתוך התפשרות והפחד לא להיות לבד. אני לא נתתי לעצמי אפילו להיות יום לבד, כבר שריינתי לעצמי, מערכות יחסים שלי היו עם נשים, היה לי את אבא של בר, 25 שנים חייתי איתו, ויכולתי לנהל מערכות בהסכמתו המלאה, בידיעתו, זה לא היה משהו שלא דובר עליו, זה משהו שדיברנו על זה, והמערכות היחסים שלי הרגשיות היו עם נשים, מגיל 19 היו לי מערכות עם נשים, ואני פחדתי להיות לבד, כמו שאני פוחדת היום, אני לא פוחדת מכלום היום, זאת האמת, אני פוחדת מהטילים, נגיד עם מלחמה או המצב הזה, אבל בגדול היום אני לא פוחדת, כאילו זה לא משהו שהוא דומיננטי אצלי במערכת ומלווה אותי, אבל הלבד היה פחד כמו שפחדתי ממוות נגיד. אז איך בעצם הייתה אריאלה הקטנה כשהיית לבד עם עצמך? אני כמעט לא הייתי לבד עם עצמי, אני הייתי כל הזמן, זה לא היה... זה לא היה בלקסיקון שלי המילה הזאת, זה היה מוקצה. הייתי כל הזמן, הייתי ילדה, בבית היה בי פחד ועצב, בכל הדברים הקשים שחוויתי, ולא יכולתי להגיד את זה לאף אחד, כי גם פסיכולוג אז, זה היה רק לאנשים חולי נפש. כן. כאילו, זה לא משהו שהוא כמו היום פריבילגיה, אז אני לא אלך לפסיכולוג, כי אני לא חולת נפש, ואי אפשר להגיד לאף אחד שהבית הוא ככה, שאבא שלי מכה אותי, ואני פוחדת, ואני מרגישה לבד, ואני מרגישה לא שייכת, ומרגישה שלא מבינים אותי, ואז לקחתי על עצמי תפקידים בחברה שהייתי מאוד מקובלת, הייתי לידרית, והייתי המצחיקה, והייתי העורכת דין של הזוגות, בין הזוגות, והייתי זאת שנותנת שיגעו בה, אז איתי רקדו סלו מאוד צמוד, זה היה כיף לרקוד עם אריאלה, כי זה צמוד, אני לא מאלה שרוקדות ככה. כן. היו לי תפקידים, בוא נאמר שלקחתי תפקידים כבדים, חליפות גדולות מאוד, בהרבה. ואת יודעת, ילדים שגדלים בתוך כאב, ובאמת הם הרבה פעמים הופכים להיות מבוגרים שהם מחפשים אהבה בכל מקום אפשרי. אני הייתי קפצנית של אהבה. זה בדיוק מה שרציתי להגיד, כי כתבתי שם שהיית קפצנית של אהבה ושל אישור חיצוני. אני הייתי קפצנית של אהבה, גם בבית לא קיבלתי מילה טובה, אף פעם, אולי בגיל 40, אמא שלי אמרה לי שהיא אוהבת אותי, אבל עכשיו אני לא רוצה שזה יישמע שאני מתיחה בהם, חס וחלילה, אני מדברת היום על הדברים as is, זה מה שהיה, אני לא באה בטענות ואני לא במקום קורבני בכלל, אני רק אומרת, הם לא ידעו להעצים אותי, לא ידעו לפרגן, והפכתי להיות קפצנית של אהבה. זה משפט מאוד מאוד חזק, את יודעת, זה... אבל זה אמיתי, אני בן אדם סופר, לא, תראה, בסדר גמור. אני אדם מאוד כנה, כמיטב יכולתי להרגע, ואני אדם שמאוד מודע, מאוד מאוד מודע, ואחר כך אם תשאל אותי, אז אני אספר לך שאני לא עשיתי שינויים, כי שינוי תמיד יכול לחזור לקדמותו, עשיתי טרנספורמציה מאוד מאוד עמוקה, בכל הרבדים של בן האנוש, שזה מתחיל מתודעה, מודעות, עד לגוף ונפש, עד לאבולוציה. וכן, והייתי קפצנית של אישורים, חיצוניים, של מילה טובה, של מבט. אני פעם מישהו הסתכל עליי,
בחור יפה תואר, הסתכל עליי וחייך, בשנייה כבר התחתנתי איתו, כזה. זה המצב שלי היה, הייתי נידית ברמות של פחד מוות, באמת, אני לא מתביישת להגיד את זה, כי היום אני אגיד לך את האמת ובכנות, אני יודעת חד משמעית, וזה לא מזה שאני עפה על עצמי, וגם אם אני אעוף על עצמי זה אחלה, כי מהמקום המרוסק שאני הגעתי מבחינה רגשית, לעוף על עצמי סימן שעשיתי דרך. אז אני אומרת שעברתי כל כך הרבה, ובאמת, אני הייתי אדם מסכן, לימים הפכתי לאדם חולה, אבל לא מדברת על הסרטן עדיין, אני מדברת כן. להיות מכור לסמים, להיות בכלל בהתמכרות, שמשהו יותר חזק ממך זה מחלה. אנחנו תכף ניגע בכל הדברים האלה, אבל האם הרגשת באמת שאם לא יאהבו אותך, זה אומר שאין לך ערך? זה מה שהרגשת? בטח, בטח. הרי תקשיב, בוא נהיה, אתה גם אבא וגם אני אימא, אבל לפני שאנחנו היינו אבא ואימא, היינו ילדים, וערך עצמי, נכון שאני יכולה לבנות לעצמי ערך עצמי, אבל זה הרבה יותר קל שאתה יוצא לעולם עם מצע מהסביבה התומכת שלך, סליחה, מהסביבה הראשונית, התומכת, זה הרבה יותר קל, ילד יוצא ככה הרבה יותר שהוא מעריך את עצמו ומכיר בערכו. כן. ילדה שבחיים לא אמרו לה מילה טובה. אני הייתי תלמידה של 80, אני הייתי תלמידה שמשחקת מתקות בחוף מציצים בתל אביב, אבל מגיעה למבחן, עושה את המבחן, 70-80, סבבה. הבגרויות שלי הוצאתי אותם גם כ-70-80, זהו. אבל הייתי, כאילו הייתי בתלם, פה היה מרוסק, האשימו אותי, כשאבא שלי נפטר אני הייתי בת 22, ואנחנו, אמא שלי ממוצא בוכרי, אבא שלי היה בלגי, אמא שלי הייתה ממוצא בוכרי, ואנחנו ישבנו בזמנו על המזרונים, 7, הייתי בת 22, דודתי הגדולה, זיכרונה לברכה, הגיעה, עם היד ככה, היא עשתה קדימה, אמרה לי, את קומי, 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 את לא צריכה לשבת 7, את הרגת אותו, כזה. וואו. וזה ישב לי פה עשרות שנים, אני נגמלתי בגיל 35, אבל בטח מגיל 22 עד 35, כל הזמן ישבתי על הרגשות אשמה האלה, שאני הרגתי אותו, אבל ידעתי כבר שאני לא הרגתי אותו, אבל זה שיחק לי בראש. אז זאת אומרת, את יודעת, כשדיברת קודם על ההתמכרות, אז באמת זה הרבה מעבר לחומר הזה, נכון? כי לפעמים בטח, אנשים מתמכרים לבריחה, לרעש, בטח, אבל ולכל דבר שיעזור להם. ההתמכרות זה להרגשה שהחומר, לא חשוב אם זה סמים, אוכל, סמים, שתייה, פורנו, קניות, זה נותן לך איזו תחושה בגוף שאתה מתמכר אליה. אני הייתי מכורה לשקט שהסם נתן לי. הסם נתן לי שקט, שבעצם זה היה הבריחה הכי גדולה בעולם, כזה. כי כל הזמן אני חייתי עם רעשים, כל הזמן, אני לא סכיזופרנית שיש לי רעשים בראש, אבל הרבה קולות, הרבה, פה חייתי במלחמה אינסופית בתוכי, במאבקים, בתסכולים, היה לי לא פשוט, אבל אני חייבת לומר, שכנראה אם פעם מישהו ישמע את הפודקאסט הזה, אם בכאשר מישהו ישמע, ומכיר אותי מגיל צעיר, הוא לא יבין על מה אני מדברת, כי אף פעם לא אמרתי את זה, מה שיש לי בפנים. על פניו הכל היה פיקס, הייתי ילדה יפה, חייכנית, שמחה, על פניו. או שאפשר לומר שהיה בי גם היה לי גם וגם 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 וגם. כאילו, מורכבות רצינית מאוד. כן. זאת אומרת, שאת אומרת, הכל מבחוץ נראה רגיל. את נכון. מתפקדת, מחייכת, ממשיכה לחיות, אבל בפנים הנפש שלך כבר צועקת. נכון. אז איך בעצם נראים החיים הכפולים האלה? לגמרי חיים כפולים, ויתרה מכך, שהכרתי את אבא של את אבא של ביתי, אז חייתי חיים כפולים, אני כל החיים חייתי חיים כפולים.
עד 2013, ששם נפרדתי ממנו, והחלטתי שאני כבר בדרך רוחנית, הייתי אז כבר בדרך רוחנית, הכרתי את מרכז לואריה ב-2010, זה מקום שאני לומדת עד עכשיו, חזרתי אחרי 4 שנות הפסקה, ועכשיו כי למדתי במכללת תיאותרפיה, למדתי 5.5 שנים, למדתי פסיכותרפיה, אני גם מאמנת אישית כבר 15 שנה, אני סיימתי בתות, אצל אלון גל, וזהו, ומה רציתי להגיד, ואז הבנתי שאני לא יכולה לרמות את עצמי יותר, זה כבר הגיע למקום שאני מאוד מודעת, לא כמו היום, אבל התחלתי כבר במודעות, והבנתי שאני לא יכולה לרמות את עצמי יותר, והכל מסכה, כולל הזוגיות איתו. איתו אני אבל הכרתי, מה? היו לך רגעים שאיבדת את עצמך לגמרי? שמה? שאיבדת את עצמך לגמרי? מה זה איבדתי את עצמי? בתוך ההתמכרות, זאת אומרת, את מרגישה שכאילו את כבר... איזו שאלה, אני הייתי מזריקה הרואין, כן? אני יצאתי מהזרקות, אני 29 שנה נקייה, זה לא מובן מאליו, אני לא יום יומיים, אני 29 שנים נקייה, אני הייתי מזריקה הרואין, אני רציתי למות כל יום, מה שכן, כאילו האגו נורא חשוב לו להגיד את זה, זה האגו, אבל אני אתן לו את המקום רגע, אני לא הייתי הומלסית או מקבצת נדבות או כזאת, את יודע שאיבדה צלם אנוש, זה כנראה שאלוהים אהב אותי, וכנראה שבאמת הוא שמר עליי, ואני תפקדתי עם הבת שלי, את הבת שלי לא לקחו לי, אני התנקטתי מסמים כשהבת שלי הייתה בת 5, אני הבטחתי לעצמי שאני מעלה אותה לכיתה א' נקייה, וזה קרה, והעליתי אותה נקייה, והתחלתי את הדרך משנת 1997. הייתה לך שם גם בושה אצלך בדבר? המון בושה, המון בושה, המון בושה, אני זוכרת, זה אחד הדברים שחרוטים לי בזיכרון, שאני הולכת בתל אביב, למרות שכאילו אני לא נראית, אבל אני מתביישת בעצמי, אני מתביישת. היה לי מקרה, אני אספר אותו, אני לא אתבייש, היה לי מקרה שלא היה לי כסף לחצי מנה פלאפל, והייתי רעבה ברמות, אני לא יכולה לשכוח את זה. לכן משהו קרה לי בלב מהמקום הזה, אין מצב שאני אראה בן אדם רעב, אין מצב, אין מצב עד היום שאני יכולה לראות בן אדם רעב. זה חרוט לי כל כך המקרה הזה, כולי הייתי מלאה בסמים, בכיסים, בזה, סיגריות, אז עישנתי, אני 25 שנים כבר לא מעשנת סיגריות גם, 29 שנה לא מעשנת סמים, היה סיגריות, היה סמים, היה הכל, היה זה, בכסף לחצי מנה פלאפל לא היה לי. ועברתי בבן יהודה, והריח של הפלאפל, יא אללה, זה היה לי באף שנים, הריח הזה. ואני זוכרת את זה, אני זוכרת את זה. אז עכשיו איך נפלתי לסמים? נפלתי לסמים מאוד פשוט. זה היה קודם כל קטע של משהו חברתי כזה, זה התחיל מחשיש, ואחר כך הסתקרנתי מה זה ההרואין הזה, וגמרתי את הקריירה שלי שם. חשבתי שאני אוכל להתגבר על זה, שאני משהו אחר. אחד הדברים שהפילו אותי בחיים, עד נגיד לפני 10 שנים, זה שחשבתי שאני יותר טובה מהרבה אנשים אחרים. זה היה בי דפוס התנשאות שנבע מערך עצמי נמוך. אז אני כיסיתי אותו בהתנסות. מי אתם? מה אתה? מה זה? כזה. אני לא זוכרת מה רציתי להגיד. בסדר גמור. אתה יודע, זה לא פשוט. עכשיו, אם באמת יש אנשים שעכשיו, אתה יודעת, זה לא חייב להיות לסמים, כן, זה יכול להיות כל התמכרות כלשהי. מה היית אומרת לו? אם הוא עכשיו חושב לברוח, או אתה יודעת, לפחד, או... מה זה חושב לברוח? אתה לא, תחדד לי את השאלה שלך.
אם עכשיו אדם באמת מרגיש שהוא מתחיל להתמכר למשהו, מה היית אוקיי, אומרת לו בתחושות שלך, את יודעת, בפנים, בתוך הרגש? תראה, בן אדם לא קם ומתחיל להתמכר לשום דבר ביום בהיר אחד. כל התמכרות, וזה לא משנה למה, שוב אני אומרת, נובעת ממקום רגשי חסר. אנחנו פונים להתמכרויות בכדי למלא את החוסר שלנו. גם לשבת כל היום לגולל בטלפון, זה סוג של התמכרות, אם מדברים. עכשיו, התמכרות יש לה שני פרמטרים, או שהיא, אחד, שהיא מזיקה, שתיים, שהיא חזקה ממך. מספיק שמשהו יותר חזק ממך, אתה מכור. אוכל, אוננות, פורנו, שופינגים, מכורים לריצוי, מכורים לקורבנות, לרחמים עצמיים, לדרמות, זה נקרא להתמכר להתנהגויות. יש התמכרויות חיצוניות, שזה דברים חיצוניים כמו סמים, אלכוהול, הימורים, שופינג, כל מה שציינתי קודם, ויש מקומות שאתה מכור אפילו למערכות יחסים רעילות. אתה מכור לסבל, אתה מכור לכאב, כמה שזה נשמע, מה זה אמיתי? כן, זה אמיתי. אנשים מכורים לסבל, וקשה להם לצאת משם. עכשיו, מה הייתי מציעה? קודם כל, בשביל להיגמל, בשביל שתבין ואני אבין, ומי ששומע יבין. בשביל להיגמל צריך להגיע למקום של סבל בלתי נסבל עם עצמך, בשביל לקום. כמו ששמעתי אותך באיזה פודקאסט שלך, שאמרת שאתה היית כל כך במקום נמוך עם עצמך, שפשוט החלטת עם עצמך שלא עוד. בדיוק. זה גמילה. ברגע שאנחנו עושים טרנספורמציה פנימית, אני ואתה ועוד מיליונים שבוחרים לעשות זאת, אתה יודע שגם לאוטומטים שלנו אנחנו עושים גמילה. אם אני אדם תגובתי, הייתי, וכל מילה הייתה מקפיצה אותי, וכל מילה הייתי מתגוננת, התחלתי לעשות דיאטה לאוטומטים שלי, לדפוסי התנהגות שלי, וזה דברים שמצליחים לעשות אותם. אני יכולה להציע לכל אחד ששומע את הפודקאסט שלנו כרגע, אם אתה מרגיש או את מרגישה, שיש משהו שיותר חזק ממך וזה מפריע לך, לא כי אמא רוצה שתיגמל, כי לך זה מפריע, תפנה לעזרה. עזרה זה אדם שלא רק קורא את המפה, זה חברה בשם אורנה גבריאל, שהיא חברה ומכרה שאני מאוד מעריכה, היא אמרה, אנחנו חלוצים שאנחנו סללנו את המפה, לפנות לאדם שבאמת מבין בתחום, לא רק שלמד בתיאוריה באוניברסיטה את התחום ההתמכרות, אחד שהיה שם, כן. אחד שהיה שם יכול לעזור לבן אדם שרוצה עזרה, אבל מוטי תבין, זה רק מי שרוצה עזרה. אתה לא יכול לעזור, אתה לא יכול לתת כוס מים למי שלא צמא. אין, ניסיתי, גם את זה ניסיתי, זה לא עובד. אני מסכים עם זה לגמרי, אני מסכים עם זה, עד שזה לא בא ממך, מהרצון פנימי חזק, שום דבר, מה שיגידו לך, לא משנה כמה אתה תבין שזה נכון, זה לא יקרה אם אתה בפנים לא תסכים לעשות את זה. לגמרי, אני נגמלתי מרצוני בלבד, לפני כן אמי זיכרונה לברכה ואבא של בר, הבת שלי זיכרונו לברכה, אימו עליי והביאו לשכת רווחה ואימו לקחת לי את כל עוד שזה לא בא ממני, ולא לקחו לי את העדה, כי לא היה עילה, לא הייתה עילה. חצי ראש שלי היה בריא, שהלך לכיוון הילדה מבחינה טכנית, אני לא אומרת שלא השפרצתי על הילדה שלי דברים במשך החיים, השפרצתי, כי הייתי אישה חולה מאוד, ופעלתי מהפצעים הכואבים שהיו לי בנשמה, בשביל מי אדם מרוסק, להתחיל לבנות את הבן אדם המרוסק, ולאסוף, זה שנים. היום אני יכולה לומר לך, שאני הרשיתי לעצמי למות, ולהיוולד מחדש, היום אני אדם עם זהות אחרת, לא שם
משפחה ושם פרטי בתעודת זהות. כן. זהות, אני אדם אחר היום. אנחנו נדבר גם על זה. אוקיי. את יודעת, אני באמת חושב שיכול להיות שיש הרבה אנשים שאולי מדמיינים שהחלמה זה סוף הסיפור, אבל בפועל שם זה מתחיל, נכון? שם זה רק מתחיל. נכון מאוד, אז איך נכון נראית מאוד. תחילת ההחלמה שלך? סליחה? אז איך נראית תחילת ההחלמה שלך? אני הייתי בקהילה טיפולית ששמה אילנות, הייתי שם שנה, הייתי נקייה שנה, הייתי עם הבת שלי, הייתה בת 3, היה שם טיפול קשה ביותר, זה היה אז כמו קורס טייס, זה היה מטורף, 90 מכורים שמחזיקים את המקום מבחינת עבודה פיזית, וכל היום מסביב לשעון, קבוצות, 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 משהו מטורף. אני לא יכולתי לשאת את זה, ולא סיימתי טיפול, הייתי רק שנה מתוך שנה וחצי, ואז נשארתי עוד שנה נקייה, ונפלתי. זה היה פעם ראשונה שהלכתי לגמילה, ואחרי שנתיים נפלתי חזרה, נפלתי לשנתיים חזקות מאוד, כמעט גמרתי, ואז הרגשתי, וואו, משהו, רצון שבחיים לא הרגשתי כזה רצון, שאני עולה לאשפוז, זהו, אין מצב. וזה היה הפעם השנייה בחיי עד היום, תודה לאלוהים. זה בזכות אלוהים שלי, איך שאני מבינה אותו, כן. אני לא דתייה, אני אלוהים כפי שאני מבינה אותו, הוא פשוט לקח פינצטה והוציא אותי ממעגל הסמים, הוא בחר אותי. אני התחננתי והוא בחר. וזה היה תהליך, זה היה תהליך מטורף. מה היה הכי קשה שם בתוך הגמילה הזאת? לא, הגמילה זה לא, בכלל לא אישו. כן. בכלל לא אישו. פתאום מראים לך, לאט לאט, במשך הזמן, לא תוך שבוע ולא תוך חודש, קודם כל יש קבוצות תמיכה, שאני בהוקרה ענקית לקבוצות התמיכה, ולתוכנית 12 הצעדים, שזו תוכנית הכי גאונית בעולם, שכתב אותה ביל ווילסון ב-1938, הוא כתב אותה לאלכוהוליסטים, ואחרי זה נרקומנים, והיום יש מאות סוגים של קבוצות תמיכה, קבוצות לתלותיים, קבוצות לאוכל, קבוצות לאימורים, לאלכוהוליסטים, לנרקומנים, למה לא. בכלל, היום הסמים הם כביכול נרמלו אותם, היום הגראס זה מנורמל, היום יש כל מיני סמים שהכל זה בסדר, מסמי מסיבות, והיום מכורים ממש מתפקדים כאילו שהם אחד מבני האדם, איך אומרים, והם מכורים לכל דבר, הם פשוט בהכחשה היסטרית, כי הם מתפקדים, זה נקרא מכורים מתפקדים. כן. והדבר, וכשאתה מתחיל את הדרך בקבוצות וכפי שאמרתי בצעדים, אז הדבר הכי, תראה, בצד 3 מבקשים ממך למסור את רצונותיך לרצונו של האלוהים. עוד פעם, לא דתי, זה לא תוכנית דתית, כן, זה כן, תוכנית כן. רוחנית. וזה גם קשה. ממתי אנחנו יודעים, בני האדם, למסור את הרצונות שלנו? הרי אנחנו אנשים שרוב התאוות מפעילות אותנו בגוף, תאוות, רצונות, תאוות, ארץ עצמי, לאו דווקא סמים. אז זה גם היה קשה, ואחר כך יש לך צעד 4 למשל, מתוך התוכנית, שפה מתחיל מצעד 4, אתה מתחיל לצלול פנימה, ופתאום אתה מתחיל לפגוש מי אתה? מי אתה ולא? כן, מה? זה בדיוק מה שרציתי לשאול, זאת אומרת, את יודעת, להפסיק להשתמש זה דבר אחד, נכון? נכון. אבל ללמוד לחיות בלי לברוח זה כבר עולם אחר לגמרי. נכון, אבל אני אסביר ואני אהיה כנה. תוכנית 12 הצעדים לימים, אחרי שנים רבות שהלכתי קבוע, ואני בהוקרה ענקית, אני לא עכשיו משחקת אותה שאני משהו אחר מכולם, אבל באיזשהו שלב אני התפתחתי גם בדרכים אחרות, והבנתי מה זה המושג נגיד אינדיבידואציה. אינדיבידואציה זה מצב שאתה מקבל את הטוב שבך,
ואת הלא טוב, את הרע, נקרא לזה בשמו, את הרע, את הפגמים, את החושכים, את החוסרים, הכל, אתה מקבל את שני האלמנטים, ומכיל אותם, וללמוד לחיות איתם בשלום. זה תהליך של שנים, זה לא יום ולא יומיים, זה תהליך. עכשיו, אבל עד שמגיעים למצב הזה, אז אתה לאט לאט לומד, הנה עוד פגם, והנה עוד משהו שמפעיל אותי, והנה השליטה, והנה הביקורתיות, והנה החמדנות, והנה הצרות עין, והנה הקנאה, ואתה לומד, אתה לומד ממה אתה מורכב. הרי זה לא יכול להיות שאתה מורכב רק מפלוסים, ושאתה נורא מסכן כי אבא שלך הרביץ לך שהיית קטן, לא. אתה מורכב ממלא, מלא, מלא חלקים של הפסיפס, אנחנו פסיפס עם מלא מלא חלקים. וכשאתה מתחיל להכיל, ללמוד להכיל את הטוב ואת הרע, ולקבל, זה נורא נחמד, ואז לחיות עם זה בשלום, ולהגיד, זה אני, זה אני, יש בי המוכשרת, התקשורתית, החכמה, נחמד, זה, ויש בי את השתלטנית, הביקורתית, אז נכון, זה יכול להיות תכונות שקיימות, והיום הן פעילות מ-1 ל-10, 2, נגיד, אבל הן קיימות. אסור לי לשכוח שהן קיימות. אם אני לא אתחזק את עצמי, עכשיו, עזוב מכורה, עזוב כבר את הטייטל הזה, כי קודם כל לפני מכורה אני אריאלה, נכון? כן. אז אני היום כבר, נכון שאני פסיכותרפיסטית ואני מטפלת במכורים, אבל אני גם לומדת דברים אחרים, זה כבר לא טייטל בשבילי, המכורה. אז מי הייתה אריאלה בלי ההתמכרות הזאת? מה? אז מי הייתה אריאלה בלי ההתמכרות? אני לא בדיוק יודעת מי הייתה אריאלה בלי ההתמכרות, בכל אופן זה היה משהו מאוד דומיננטי בחיי, אבל אני יכולה לומר לך, שאני נשמה בהתאבות, זה מה שאני. אני נשמה גדולה, עוצמתית, שדה אנרגטי מאוד גדול, שהגעתי לפה לעשות חקירה ולהתפתח. זה המהות. כל הזמן אני בהתאבות, כל הזמן, אני לא מאמינה, באמונה שלמה, שאפשר לחיות, אם בן אדם התחיל כבר בתהליך התפתחותי טרנספורמטיבי עם עצמו, אין מצב להפסיק. אתה לא יכול, כי זה כל כך מרתק. נכון. נכון? אני מסכים לגמרי, כן. אני לא יכול להפסיק, גם אני. אתה לא תוכל להפסיק, כי אני אגיד לך למה. כי זה מרתק, וזה מסקרן נורא, נורא מסקרן. ואז אתה כבר מגיע למקום בשוויון נפש. גם אם יגידו לך את הדבר הכי גרוע, יעירו לך בחושך, יהיה עוד איזה דבר שלא בא לך, אבל יעירו לך בחושך, אתה לא תיבהל כבר, אתה תקבל את זה as is, זה לא יטלטל אותך כבר, כי כבר אתה עשית שלום עם עצמך, אתה עושה כל הזמן nice to meet you, עם עוד חלק ועוד חלק ועוד חלק, תקשיב, אני פחדתי מעצמי פחד מוות, אני פחדתי מעצמי פחד מוות, מה זה לפחד להיות לבד בעצם? מה זה לפחד? ממה פחדתי להיות לבד? מהחושך? לא. פחדתי להיות לבד כי הייתי אדם תלותי. הייתי אדם תלותי שפחד פחד מוות מעצמו. ולאט לאט התיידדתי עם עצמי. עכשיו, אני אספר עוד משהו שקרה לי בשנים האחרונות, את זה אני זוכרת טוב מאוד, וזה מאוד חשוב. מאוד חשוב, אז אני אספר אותו. אני בתהליך שלי עם עצמי במשך השנים, דרך תיאותרפיה במכללה, התחלתי לפגוש דרך הלימודים והקבוצות והתהליך הטיפולי שעברתי שם, התחלתי לפגוש את אריאלה הילדה הקטנה. איך יכול להיות ש29 שנים ניקיון בתהליך, ורק לפני 6 שנים, אני אדייק במילותיי, הסכמתי לראות את אריאלה הקטנה. ולמה? כי אם אני גדלתי בבית שכל הזמן בעצם נתנו לי תחושה שאני ילדה רעה, אז אריאלה הקטנה פה היא רעה, היא ילדה רעה, אני מתביישת בה, אני לא רוצה שהיא תפצה פה,
אני לא רוצה שתגיד אפילו מילה, ואות והגיג. אז כל הזמן סתמתי לה את הפה, כל הזמן ככה, הורדתי אותה שהיא לא תעלה, שהיא לא תעלה. ולפני 6 שנים, עשיתי את התהליך פיוס, תקשיב, בא לי לבכות עכשיו, אבל לא אבכה, זה כל כך מרגש, התהליך הפיוס הזה, אני הפכתי להיות אימא שלה, ואיבדתי את הילדה שלי, אבל לא חשוב, הפכתי להיות אימא שלה, אם תרצה אפשר לדבר גם על הנושא הזה, אין בעיה. הפכתי להיות אימא שלה, והתחלתי לרפא הרבה פצעים שהילדה הזאת חוותה, והיום אני חיה בשקט נפשי. עכשיו, יכול להיות שהילדה הזאת זה הנשמה שלי. אומרים שאנחנו מקבלים את השקט שאנחנו מתחברים לנשמה שלה. מה זה לחזור הביתה? זה בדיוק העניין. לחזור הביתה. ברגע שאתה מגיל 0, מתחיל לקחת על עצמך תפקידים, ומרצה, ונוטש את עצמך, ואתה לא נאמן לעצמך, אני בחיים לא נאמנתי לעצמי. עזוב שכל החיים בגדתי. למה בגדתי? כי בגדתי בעצמי קודם כל. בחיים לא הייתי נאמנה לעצמי בשיט, בכלום. עכשיו, בשביל שאנשים יבינו, אני אגיד רק דבר אחד, העבודה הזאת היא קונסטנטנטית, ממש, זה אין פה פשרות, אין פה חצי הריון, זה התמדה ועקביות ברמות פיבוטליות, זה המילה, כזה, ממש. כן, מה אתה אומר? זה ממש מרגש לשמוע את זה, זה באמת, אני מרגיש הרבה דברים מה שאת אומרת, אני מרגיש את זה עכשיו, את יודעת, את הזרמים בתוך הגוף שלי, זה משהו שאני עובר, אבל את יודעת, החיים, כמו החיים, הם רצו לבדוק עד כמה באמת האדם משתנה, ואז הגיע עוד מבחן מטלטל, נכון? 4 סוגי סרטן במקביל. מה עובר וואו, לאדם בראש ברגע שמקבלים צורה כזאת? וואו, זה היה וואו. היה לי עסק, אז לא כל כך התעסקתי בטיפול, היה לי עסק הרבה מאוד שנים, והכל קרס לי, הלכתי, זה התחיל מזה שהיה לי גידולון קטן בפירינאום, בגוף למטה, בתחתית הגוף, גידולון קטן שלא כל כך התייחסתי אליו, ואמרתי שאני לא היפוכונדרית, שאני ארוץ לכל דבר לרופא, וזה וזה, באיזשהו שלב זה התחיל לגדול טיפה, והלכתי ועשו לי ביופסיה, כאילו חתכו את זה ולקחו את זה לביופסיה, ושם אמרו שזה גידול ממיר. עכשיו קראו לי לבית חולים, ישבתי מול הרופא והוא שאל אותי, אני יכול להביא את המתמחים שלי שהצטרפו למפגש? אמרתי לו כן, ואז הוא אמר לי, יש לך סרטן ממיר, זה גידול ממיר. אמרתי לו, מה? ואז שלחו אותי לעשות פט סיטי לכל הגוף, וגילו אחד בבלוטת תריס, אחד בריאה, בריאה זה היה מסוכן מאוד, זה היה סנטימטר מהלב, אז הבעילו אותי מיד לרמב"ם, והבן דוד של האקס שלי עשה לי, הוא פרופסור, הוא הביא את הפרסקופיה, והורידו לי חצי ריאה, ופה היה לי בלימפה 6 עוד סרטן, אז הורידו לי פה, הורידו לי בריאה, הורידו לי למטה, ופה נעלם לי הסרטן אחרי 3 שנים, שעשיתי את הטרנספורמציה מאוד כל הזמן, בעוד רמה, בעוד רמה, בעוד רמה, בעוד רמה, שהכל זה עניין של בשלות, אתה יודע, אתה לא יכול לעשות הכל אם אתה לא בשל, כן. זה הכל עניין כמה אתה בשל לתהליך, אז כל פעם אתה מתרחב בעוד רמה, בעוד רמה, ועשיתי שינוי אורח חיים, ועשיתי שינוי תזונה, הייתי 3 שנים טבעונית, וזה נעלם, שזה האינדיקציה הכי גדולה לשינוי. האם הרגשת כעס על החיים? לא, אני אגיד לך למה, אני כבר הייתי במרכז לואריה, איפה שאני לומדת, בהוקרה ענקית, שמיד שאני קיבלתי את הסרטן, ממש לא כעסתי, ולראיה, יגידו כל מי שמכיר אותי, לא הרגשתי קורבנות, לא מסכנות, לא כלום, הבנתי מיד שהסרטן שלי הגיע לא להרוג אותי, אלא לאותת לי אזעקות, אזעקות,
הנתיב שלך לא מדויק. גברת, תתעוררי. תוך כדי סרטן נפרדתי מאבא של בר, מאבא של הבת שלי, ואני ממש לא כעסתי על כלום, ממש לא כעסתי, זה היה פצצת אטום, אני בכיתי באותו יום שקיבלתי את הבשורה, אבל תוך כדי אני ממש התעשתתי, אני זוכרת, הייתי כמו, היו לי 4 מטפלים עליי, מטפלים אנרגטיים, מטפלים נפשיים, 4, עליי, וקיבלתי את כל הכוח בעולם לעשות את השינויים הכי קיצוניים שהייתי צריכה לעשות, ועברתי. אני פשוט, כי כבר אז עשיתי שינוי בתודעה שלי. אני לא באתי ממקום תודעתי של מחסור של באו להרוג אותי, באו להעניש אותי. התודעה שלי כבר הייתה חדשה. אני הבנתי שקיבלתי איתות. מדהים. תתעוררי. רגע, למה כזה איתות? כי אני בן אדם שהייתי עיקש. אז כן. היו סימנים קטנים שהתעלמתי, אז הוא נתן לי כאפה. ככה זה כמו שיעורים בחיים, את יודעת, את לא עוברת מבחן, אז תקבלי מבחן חוזר, אין מה לעשות. רגע, ומה למדת על עצמך מתוך המחלה הזאת? מה למדתי על עצמי בתוך כן, המחלה? על האופי, לא יודע, על כל מיני דברים שעבר. אני למדתי על עצמי שאני אדם מאוד נחוש למה שאני מאוד רוצה, שאני בן אדם מאוד חזק, מבחינה נפשית, הייתי גם פיזית חזקה, אבל נפשית היום, כאילו, בוא נגיד 10 שנים, מהסרטן, זה 12-11 שנים, שאני בן אדם חזק מאוד. ולמדתי שאני אדם חלש מאוד. אני הסכמתי גם להראות חולשה. אני לא באתי ממקום שאיבדתי חולשות בחיים שלי. כן. האגו שלי היה בשמיים. אני חייתי תדמיות, רק תדמית, לא היה אמיתי, אותנטי. היום אני באותנטיות, כמיטב יכולתי, יותר מאי כן. פעם. אני לא אדבר במוחלטות. יותר מאי פעם, אני מאמינה שיש עוד דרך, כל הזמן אנחנו באין סוף, ואיבדתי חולשה, איבדתי פחד, איבדתי חולשה, והבנתי, אז הבנתי חד משמעית, שאדם יכול לרפא את עצמו. אדם יכול לרפא את עצמו, תראה, שלא נדע, אם מוצאים את הסרטן בדרגה גבוהה כבר בגוף, וכבר אי אפשר, אני המזל שלי, שכנראה זה היה שלבים התחלתיים אולי, כן. למרות שכל הגוף היה כאילו 4 סרטנים שונים, הרופאים קיבלו הלם, זה היה תופעה. למדתי על עצמי מלא דברים, למדתי על עצמי שיש לי המון סבלנות, ולמדתי על עצמי שאני יכולה לעשות דברים. השתנה משהו גם מלא, בתפיסת החיים שלך? בתפיסה של החיים, כן? ברור, תפיסה זה תודעה, מה זה תפיסה? זה פרספקטיבה, איך אתה רואה את החיים. כן. זה הכל תודעה, זה הכל מתחיל שמה. אם הייתי בתודעה של קורבנות, למה לי? למה דווקא לי? זה מה שמגיע לי, יאללה. מה, כמה אנשים כאלה? גם אני פעם הייתי כזאת. אני הייתי קורבן עד גיל 50 אולי. כן, קורבן. למה אמא שלי לא אהבה אותי, ולמה זה... עד שעשיתי סליחה, לקח לי הרבה שנים. ועל מה היום את לא מוכנה להתפשר? להתפשר, אני לא אוהבת את המילה הזאת, כי מבחינתי, בקונוטציה שלי, להתפשר זה לבטל את עצמי. אוקיי. לוותר, אני מוכנה, אני היום הפכתי להיות ברבי. הפכתי להיות ברבי, אני קודם כל לא נלחמת היום. היום אני במקום של קבלה באמת, כי ברגע שקיבלתי את עצמי, אני מקבלת הכל. אני לא מוצאת את עצמי שאני ביקורתית היום, נגיד, או אולי פעם ב. אבל מה זאת אומרת, מה רצית מה השאלה הזאת הייתה? בוא נשאל את זה ככה. את יודעת, את מדברת הרבה על שיקופים ועל טריגרים ועל זה שאת יודעת שכל מה שקופץ בנו מול אנשים אחרים בעצם בא ללמד אותנו משהו על עצמנו, נכון? נכון. אז איך אדם יודע באמת אם יש איזשהו טריגר או איזשהו פצע פנימי? אם טריגר חיצוני או זה משהו פנימי? מה זאת אומרת? לא הבנתי. אדם שמגיע מולך,
מה שבא לפתחי בא לפתח אותי. אם אתה בתודעה כזאת, אתה לא רואה שום דבר שבא לעבר שלך, אם זה אדם או מחלה או מקרה או סיטואציה, אתה לא לוקח את זה למקום של שלילי. ההפך, אתה קודם כל לא לשאול למה, לשאול מה אני עושה במצב הזה, מה הוא בא להראות לי. מוטי עכשיו בא להראות לי משהו, ההתנהגות שלו לא מוצאת חן בעיניי, אוקיי, לא מוצאת חן בעינייך, נפלא. בואי תבדקי איפה זה יושב אצלך. יכול להיות שמוטי תוקפן, וזה לא מוצא חן בעיניי, אבל אני יודעת שקיימת תוקפנות. הייתי פעם אדם מאוד תוקפן, אבל אולי עכשיו התוקפנות היא פנימית מולי, לקבל סרטן, אתה יודע מה זה, זה תוקפנות שלי עם עצמי. כשאנחנו נגד עצמנו ולא בעד עצמנו, אנחנו מקבלים מחלות אוטואימוניות. מה זה אומר סרטן. נגד עצמי? עכשיו שמישהו שומע את זה, מה זה אומר להיות נגד עצמי? להיות נגד עצמי זה אפילו לדבר לעצמי לא יפה, איזה אבלני, איזה מטומטם אני, נגיד. להיות נגד עצמי זה לא לדבר על מה שאני מרגיש, להביע, לא להפנים, לא לרסן, לא להדחיק, לדבר, להשתחרר. להיות נגד עצמי זה לא לאכול בזמן, זה לא לישון, דברים הכי אלמנטריים זה נגד עצמי, זה לא להיות בעד עצמי. בעד עצמי, אני אדבר על מה זה בעד עצמי. בעד עצמי, קודם כל, זה לעשות את הדברים האלמנטריים כמו מנוחה, כמו לכבד את מה שאני מרגישה, לכבד את המסוגלויות שלי והיכולות שלי. אם המסוגלויות שלי עד לפה, לכבד, לא להתאמץ ולהוכיח ולהראות, זה להיות בעד עצמי. הזנה, מה זה הזנה? זה לאכול אוכל שההזנה שלו תהיה בריאה, כמו דלק. אנחנו הולכים לתחנת דלק, אנחנו רוצים את הדלק הכי טוב לאוטו, לא את הדלק הכי לא טוב, הכי זול. ההזנה, וכמובן, שבמקום שאני נמצאת כבר אני יכולה להגיד שלהיות בעד עצמי, זה גם להזין את הנשמה שלנו, להזין את הנשמה שלנו במזון, רוח. המזון לנשמה זה רוח, זה רוחניות. המילה רוחניות היא לא מילה גסה, היא גם לא מילה נשגבת. רוחניות היא כלים יומיומיים, ליישום יומיומי תכל'ס, הלכה למעשה בגשמיות, ביום יום. זה לא משהו שצריך לשבת ולעשות כל היום מדיטציות, ולשבת במקדש, ולהיות רוחני. אני אדם סופר רוחני, ואדם סופר גשמי. הרוחניות נותנת לי כלים, להתבונן על המציאות, בעיניים אחרות, לא דרך חור המנעול. אני התבוננתי עשרות שנים דרך חור המנעול, והאמנתי שזה המציאות, מה שאני רואה. פתאום התעוררתי, ואמרתי, אני רוצה לפתוח את הדלת, זהו, החור המנעול לא מספק אותי יותר. אני, אריאלה, רוצה לפתוח, פתאום נחווה בפניי עולם חדש. אז מה זה אומר? זה הכל תודעה, זה הכל תודעה. עכשיו, אם אני בחור המנעול מצומצם, אז הראייה שלי מאוד מצומצמת בצרה. אני שואפת להיות בראייה מרחבית. כמה שיותר מרחב, כמה שיותר קשת אירועים, אופק אירועים, כמה שיותר רחב, בשביל שיהיה לי יותר הזדמנויות. וזה נקרא להיות בעד עצמי. זה להיות קשובה לעצמי. ללמוד, אבל זה לומדים. זה לא בא ביום אחד, והמילים האלה נורא יפות, נורא יפות. אדם שנמצא כעת במצב מסוים אחר, הוא יגיד, מה זאתי עכשיו באה ואומרת מילים כאלה שאני לא מבין מאיפה היא מביאה אותם. אז זהו. אז אני רוצה להגיד, כשאני מסתכלת בפייסבוק או בפודקאסטים על אנשים מטפלים כמוני או כל מיני שמדברים ואומרים מילים, לפעמים בפייסבוק יש כאלה שמעלות פוסטים, אז
אם את מרגישה ככה, אז פשוט תזיזי את זה. אני לא מבינה את הדיבור הזה. כי כשאדם מרגיש משהו, הוא צריך לעשות תהליך בשביל לא להרגיש את המשהו. זה לא נלקח לבד. דברים גם אי אפשר ללכת למכולת ולהגיד, אני יכולה לקבל 0.5 קילו הכלה, 0.5 קילו קבלה, וקילו אהבה. אני רוצה להיות בעד עצמי. זה לא עובד ככה. עושים דברים בצעד, איך המורה שלי אומרת, לואריה? צעד ועוד צעד נותן דרך. אי אפשר בבת אחת לרוץ מרתון, נכון. ואי אפשר... מה? נכון, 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 אני מסכים מאוד לגמרי. אבל את יודעת, אני רוצה לגעת רגע באחד הנקודות החשובות, כי את יודעת, הכי קל זה להאשים אחרים מאשר, את יודעת, אה, לגלות את עצמנו, יותר קל להיפגע ולהיות בתודעת הקורבן, אבל לקחת אחריות אמיתית על החיים, זה כבר, את יודעת, אומץ אחר, בוא נקרא לזה. נכון. אז מה ההבדל מבחינתך בין קורבנות לאחריות? מאוד פשוט. קורבנות זה אדם, שעזוב שהוא מאשים ומשליך ומטיח, והוא נמצא כל הזמן במקום של האשמות, ולא מוכן לקחת אחריות, כי זה נותן לו בנפיטים, זה נותן לו המון בנפיטים, אבל עכשיו, מה ההבדל? הבדל שבן אדם, סליחה, גם בן אדם שהיה קורבן כמוני, שהייתי בתודעת קורבנות, כולל כל מה שמתלווה לתודעת קורבנות, זה לא רק דבר אחד או שניים, ושוב, הגעתי לתחתית עם עצמי, בתוך עצמי, שבא לי היה להקיא, סליחה על הביטוי, אבל זה אמיתי, לא יכולתי יותר כבר, ואז הבנתי שאני צריכה לקחת אחריות, כי העבר נעשה, מה שקרה קרה, לא ניתן. אנחנו לא יכולים למחוק את זה, אנחנו יכולים רק להסתכל על זה בעיניים אחרות. ברגע שאני מסתכלת על זה בעיניים אחרות, בוגרות. עכשיו, עוד דבר, אף אדם לא יכול לקחת אחריות אם הוא לא נמצא בבשלות נפשית, בשלות רגשית. זה צריך להיות מסונכרן. כי גם אם הוא נורא רוצה, אתה יודע, אני נורא רציתי לעשות מלא דברים בדרך, אני למעלה מ-12 שנה במרכז לואריה, ורציתי מזמן כבר לעשות מלא דברים, ולא קרה. לפני 6 שנים קרה לי מקרה מסוים, לא משנה, אני לא אדבר על זה כרגע, אבל אני אומרת, קרה לי מקרה מסוים בתוכי בכלל, שפתאום נפתחה לי הצ'קרה, והסכמתי להיות מובלת בחניכה, חניכה זה שיחות, הסכמתי להיות מובלת, הסכמתי לשחרר, הסכמתי לוותר על דברים, הסכמתי לראות הכל אחרת, זה פתאום קרה. זה לא נכון, אני לא יותר טובה מאף אחד, אבל נכון. זה קורה, בתהליך זה קורה. את יודעת, כשנגיד אנחנו ילדים, כמו נגיד ילדים בכורים, אז נותנים להם אחריות. אבל בדרך כלל האחריות, כשאנחנו כבר מבוגרים, אנחנו צריכים לקחת אותם לעצמנו. אנחנו אלה שמחליטים לקחת אותם. ואם אנחנו לא נרגיש, כמו שאמרת, את הבשלות הזאת, ולא ניקח את האחריות הזאת, אז זה לא יקרה. כן, אבל זה לא אחריות כזאת שמדברים, אני רק אחדד בפניך, מה זה אחריות שלא להיות קורבן. האחריות שלא להיות קורבן זה לבדוק איפה החלק שלי בסיטואציה. זה ההבדל בין קורבן לאחראי. איפה עכשיו אני ומוטי מדברים, יכול להיות שאני גם לא אגיד כלום ויקרה משהו. אני צריכה לבדוק, אולי זה שלא אמרתי משהו, אז קרה. אולי זה שאמרתי למוטי משהו, אז אתה מבין, לבדוק גם בצד 10, ב-12 הצעדים יש צעד ממש מיוחד, שמלמד את האדם לבדוק את החלק שלו בשיא הכנות. כשאתה לומד לבדוק את החלק שלך, אתה כבר לא מסתכל על האחר. איפה החלק שלי? איפה החלק שלי? למה זאת שהייתה איתי כרגע נפגעה? למה היא נפגעה? מה אמרתי שם? מה עשיתי שם? מה לא התייחסתי? מה לא הייתי רגישה? זה האומנות. זה נקרא לקחת אחריות. אתה מדבר על אחריות שמבקשים ממך גורם חיצוני לקחת אחריות על משהו. זה לא שייך, אתה יכול להיות גם שיא הקורבן ולקחת אחריות. זה לא, לא לא, אני רק שייך. הבאתי, לא, לא, נכון, אני מסכים, אני רק הבאתי איזושהי דוגמה של
מה זה אחריות שאנשים אולי חושבים, שזה, אתה יודע, שנותנים לך אותו, אבל זה לא בדיוק כך, זה... אז אני הסברתי בדיוק מה זה כן, כן, אחריות, שהיא לא קורבן. נכון. קורבן לא ייקח בחיים אחריות על החלק שלו, הוא תמיד יגיד ככה, אבל מה עשיתי? אבל מה עשיתי? אף פעם הוא לא עשה כלום, תמיד עשו לו, תמיד לא בסדר, כל העולם לא בסדר, והוא המסכן, כזה, זה הקורבן. זה ההבדל בין קורבן לאחריות, מאוד פשוט. כן, אתה יודע, והמון אנשים, אתה יודעת, מחפשים אהבה, אבל לפעמים בכלל הם לא מחוברים לעצמם. נכון. מה זאת אהבה עצמית, אמיתית, מבחינתך? אז אני כבר דיברתי על זה טיפונת, גם להיות בעדי. זה התחלה, אנחנו לומדים להיות בעדנו, אפילו טכני, בהתחלה. אהבה עצמית, וואו, זה קודם כל זה תחושה, אין יותר שקט מזה בעולם. אהבה עצמית זה לחיות בלי מאבקים פנימיים בתוכי, בלי הלקאות עצמיות, בלי האשמות, בלי, זה גם, אגב, הלקאות עצמיות והאשמות זה להיות נגד עצמי. זה נגד, זה נגד, זה נגד. אהבה עצמית זה לחיות בהרמוניה, זה שלא יישמע עכשיו נשגב, זה קיים, אני חיה את זה היום, כאישה עצבנית, הייתי בן אדם עצבני ומשוגע, אני הייתי בית משוגעים מהלך, היום אני חיה בהרמוניה עם עצמי, בשקט, בשלום, בתוכי יש שלום. הגעתי לנחלה, בגיל 64 וחצי. תודה לאלוהים על היום הזה שהגעתי לנחלה. אין לי, והמציאות שלי היא לא $1,000,000, היא $500,000. אני לא בקשר עם הבת שלי הרבה מאוד שנים. זה כאילו שהורידו לי יד או רגל, או עקרו לי את הלב, לא יודעת איך להסביר את זה, בלי להיות דרמטית, אבל אני חיה בהשלמה. אני לא מושלמת, אבל אני שלם שחי בהשלמה בתוכו. איך מגיעים לזה? עם עבודה, עבודת חיים. זה לא, אפשר, אני לא יכולה להגיד, זה צעד ועוד צעד, זה קודם כל לקבלה, הכלה, אמרתי את זה, הכלה, קבלה, ולאט לאט לחיות בשלום עם עצמי, ולטפל בעצמי, כל אחד יש לו את העניינים שלו, לי היו הרבה עניינים, וטיפלתי בהם. היום אני לא מוצאת את עצמי שאני צריכה לצאת בתוקפנות, היום אני לא מוצאת את עצמי שאני אימפולסיבית, היום אני לא מדברת לא יפה, מהפה שלי לא יוצא אגיג לא יפה, אין דבר כזה. אני מגבה היום את כל המילים שאני מוציאה מהפה, אני עומדת מאחוריהם. אין אצלי, אין פער, אני משתדלת שלא יהיה לי פערים בתוכי, שזה גם להיות נגד עצמי. כן. אני משתדלת להיות נאמנה לעצמי, אם אני לא רוצה לבוא לאנשהו, אני בודקת, בא לי, אתה יודע, היו לי בחיים לא מזמן, זה אפילו, עד לפני 2 יכולתי לקבוע איתך לקפה, כי שיאמם לי קצת. אז אני קובעת איתך לקפה, לא כי אני מתה עליך, ולא כי אני רוצה כל כך לבוא לקפה איתך, כי היה לי חסר עוד משהו כזה. אני ממש כנה עם עצמי, ולפעמים אני אומרת, יאללה, אבל אני רוצה לתת פה כוח לעולם הזה, שהכל אפשרי. היום אני לא קובעת עם אנשים, אם אני לא מרגישה באמת שבא לי להיות איתם. אפילו שעה. מדהים. ואת יודעת, אני חושב שבאמת אחד הדברים הכי מעניינים במסע שלך, זה שלא עצרת רק בלהחלים, נכון? כי הרבה אנשים אחרי משבר הם רוצים לשרוד, הם רוצים רק לחזור לנשום, אבל אצלך זה כבר הפך לשליחות. הכאב הפך בעצם כלי לעזור לאחרים. אז איך מגיעים מהמקומות הנמוכים האלה באמת לטפל באנשים אחרים? לא כולם מטפלים באנשים אחרים, יש כאלה שלא הלכו לקטע של טיפול. לא, אני מדבר עלייך. אני הרגשתי לפני הרבה מאוד שנים, עוד שהלכתי לתות, ללמוד אימון, הרגשתי שאני חייבת, זה מחובתי המוסרית לעבוד בתחום, אני עבדתי גם בחינם בהתחלה. זה לא הכל היה בהתחלה נוצץ, אבל לא היה אכפת לי, היה לי לעזור למישהו אחד שיבין שהכל אפשרי, שהכל אפשרי. היום אני גם, הטיפול שלי זה לא רק במכורים, אני לא עובדת במרכזי גמילה או בקהילות, אני לא. כי
אני לא רוצה לתחום את עצמי לגטו אחד, אני רוצה ספקטרום הרבה יותר רחב של אנשים, כי בגדול, בסוף מסתבר שכולם מכורים למשהו. היא מכורה לבעלה, הבן שלה מכור, אז היא מכורה אליו, היא מכורה לסדרות, ההוא מכור כולם מכורים, בסוף. יש את הבייסיק. ואני הרגשתי שאני חייבת לעזור לעולם. זה לא, בדקתי את עצמי הרבה פעמים אם זה קטע של אגו, אז בהתחלה היה קטע של אגו, אני חייבת להגיד, יש קטע של אגו, יש איזשהו אלמנט קטן גם של אגו בהתחלה, אבל כשאתה נכנס כבר לעולם הזה, זה בכלל לא אישו. אתה מבין שזה שליחות, אתה צינור, ואתה חייב להעביר את מה שקיבלת. אין, אתה לא יכול לישון עם זה במיטה לבד כל החיים, כי הצינור יתפוצץ. חייב להעביר, הצינור נועד להעביר דרכו. ואני ואתה וכל אדם בעולם שבוחר לעשות שליחות מסוימת, כמו שאתה עכשיו עושה את הפודקאסטים, זה סופר שליחות. אני האזנתי להמון פודקאסטים שעשית, ומאוד החכמתי מזה, ולמדתי, ופתח לי עוד צוהר של סנטימטר, של 5, זה מדהים, זה שליחות. זה בדיוק כמו שאתה התחלת את זה, ואז אתה אומר, רגע, אוקיי, אני התנקדתי, אני התפתחתי, אני מתפתחת עד היום, אני לומדת ונמצאת בליווי בעצמי, אחרי הרבה שנים שלא הייתי בליווי, לא הייתי איזה כמה שנים, אבל אני הרגשתי שאני רוצה לקחת עכשיו תקופה של ליווי על נושא מסוים שמפריע לי בתוכי, שאני יודעת שאני מדחיקה אותו באיזשהו שלב, לשמור על שפיות, אני מדחיקה אותו, אבל זה לא עושה לי טוב ההדחקה הזאת. ההדחקה הזאת לא באה בהלימה למכלול שבי. זה לא מפריע לי להרמוניה, אבל זה גם לא בריא שאני בהדחקה מסוימת, לא משנה הנושא אפילו. זה שבן אדם נמצא בהדחקה מסוימת, זה לא בריא, זה לא טבעי. טבעי זרימה. כן. אתה יודעת, אנחנו ככה ממש לקראת סיום, ודיברת באמת על השליחות הזאת, גם בנוגע לפודקאסט שלי, אז באמת אתה יודעת, אנשים פונים אליי הרבה, ואת ככה פניתי אליי דרך סיגל שהתראיינה אצלי גם קודם, ואהבתי את הגישה שלך, אתה יודעת, כי גם אני פתאום נהייתי כזה, כאחד שאם אני רוצה לראיין כל מיני אנשים שהם, אתה יודעת, אז אני פונה אליהם, אני כבר לא אותו מוטי שמפחד, ואת פנית אליי, וככה התעקשת, והרגשתי את זה כאילו זה אני. זה אני עכשיו עושה את אותם דברים, הרגשתי צורך מאוד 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 חזק לראיין אותך, וככה, אתה יודעת, יש לי פרקים שבאמת עכשיו אני כבר תפוס עד סוף יוני, וככה אמרתי לך, יכול להיות שזה מישהו יבטל, באמת מישהו יבטל, והנה הופ נכנסת, וזה הרגיש הכי נכון. אז אני קודם כל רוצה להגיד לך תודה שבאת לפה, תודה לך. ובאמת השיחה הזאת היא אומרת לנו איזה משהו עמוק, באמת שאדם יכול לעבור התמכרות, מחלה, קריסה, אובדן כלשהו, אבל עדיין לבחור לקום מחדש. וזה לא כי אתה יודע, החיים קלים, זה כי בשלב מסוים אדם מפסיק לברוח מעצמו. אז אם נכון. עכשיו מאזין אחד באמת, שמרגיש שהוא מקשיב לנו עכשיו, מה היית רוצה להגיד לנו? אם הוא נמצא עכשיו, אם הוא מרגיש אבוד או שבור או... שיבין שיש דרך, יש דרך, יש פתרון, ושיפנה לעזרה. אני תמיד פנויה לקבל, אין לי שום בעיה לעזור ולכוון ולהאיר את הדרך. אני בעצם היום מגדירה את עצמי עם כל הכבוד פסיכותרפיסטית והכל, אבל למדתי להגיד שאני מחברת אנשים לעצמם, ועוזרת לאנשים להתחבר לעצמם. אני מלווה אותם, ואני מלווה אותם כי המילה מטפלת, אני חייבת להגיד לך שהיא גם כן יש בה איזו יוהרה מסוימת, זה נותן למטופל אולי להרגיש פחות, ואז למדתי להגיד, אני מלווה. אני מלווה את מוטי, אני מלווה את אריאלה, אני מלווה, ואני מאפשרת להם ללמוד להתחבר לעצמם. משהו בגובה העיניים כזה. היום יש לי בעיה עם מטפלים, שכל אחד נהיה מטפל פתאום, וכולם מטפלים רגשיים, עברו 2 סדנאות, הם הפכו להיות מטפלים רגשיים, הכל יופי. אז נהיינו מלא מטפלים במדינת ישראל, מלא. כן. אז קודם כל באמת, מי שרוצה באמת להמשיך להכיר עוד את אריאלה ואת הפעילות שלה, אנחנו נשים פה בתיאור של הפרק,
את כל הכישורים, ואריאלה, תודה רבה. תודה רבה לך, מוטי. ערב נעים. ערב נעים. תודה רבה.